ראשון מעורר, ואז אתה פתאום קם, אל תקום. עכשיו תשאר במיטה עוד חצי שעה. זה התרגיל. חצי שעה להישאר במיטה. זה התרגיל. עכשיו, המקביל שלו, באמצע היום נגיד, לדוגמה באמצע היום, אתה תופס איזה פינה, הולך לשבת, ורק יושב. כמה זמן? חצי שעה. אני עשיתי את זה. מה? עשיתי את זה. מה, ומה עשית? רגע, רגע, מה עשית? מה עשית? רגע, אבל הייתי לא להגיד את הפעם. מה עשית? שאל תרגיל. לשבת חצי שעה בלי שום מטרה. בלי לעשות כלום. כלום, לא קם. לא טלפון, לא פייסבוק, לא כלום. עכשיו, מה יקרה? בהתחלה, נגיד לדוגמה, מה יקרה? נגיד לך, מה יקרה? דרך אגב, את זה גם עושים, מנסים לעשות נגיד מדיטציה, אבל נסביר לך מה קורה. זה פסל. כן, לא, רגע, בשנייה, אבל מה שקורה בדרך כלל, נגיד שנגיד לך, אוקיי, קמת בבוקר, אל תקום. תשאר עוד חצי שעה במיטה. אז מה שיקרה בדרך כלל, שאתה בחצי שעה הזאת, אתה תתחיל כבר לעבוד. איך במחשבה? תגיד, אוקיי, נכון שאני לא יכול ללכת למשרד, אבל בוא נתחיל לחשוב מה, בוא נתחיל לתכנן, כאילו מה אני אכנס למשרד, כאילו אתה לא מסוגל להיות רגע אחד עם עצמך בלי לעשות כלום, כי אז אתה נשאר רק עם עצמך, ומה יש לך עם עצמך, כאילו, זה שתי ישועות שהכי לא מסתדרות. אז אתה אומר, טוב, בוא נחפש רק משהו, רק שאני לא אחשוב על עצמי. אוקיי, עכשיו, מה שיקרה, אתה תתחיל לחשוב על מה שקורה במשרד וכו' וכו'. עכשיו, המטרה היא להביא אותך למצב מסוים, שבו לא יהיה לך יותר על מה לחשוב. שבו אתה כאילו מרגיש שאתה חייב ללכת לעשות משהו. וזה השלב שבו אתה מתחיל לזהות את הרצון שלך. עכשיו אתה פתאום מתחיל להיות, רגע, מאיפה בא הרצון הזה? מאיפה הוא הגיע? הרי לא חסר לי כלום. יש כאילו את השלב שבו, את המצב שבו אתה אומר, אני רוצה לעשות, כי אני מרגיש שחסר לי משהו, שאני רוצה לשנות משהו. אבל יש מצבים שאתה כאילו סיימת את המשימות, ועכשיו אתה מחפש מה לעשות. מה אתה מחפש מה לעשות? שם. סיימת? שם. לא, אני... למה? שם, שם, מה? שם. סתכל, יש קיר, לא זז, שמור על הקיר שלא יברח. יקום. עכשיו, בשלב הזה, פתאום מתחיל להתעורר בך הרצון מעצמו, וזה המקום, זה התהליך, או אחד מהדברים שאתה מתחיל לראות, אתה כאילו מתחיל לשים לב שיש פה בעיה מהותית. שזה לא קשור בכלל, אתה לא צריך שום, אין לך משימות לבצע, אבל אתה פשוט לא מסוגל, לא מסוגל לנוח. אתה כאילו לא בורח על משהו, כאילו יש איזה משהו שאומר לך, רוץ, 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 רוץ. ואם אתה לא סובל את זה, אז מה שמישהו אחר לא יכול להיות. רגע. נעצר אותה שהוא רוץ לזה? רגע, כן. כן? יש אותך לא רוצה לרוץ. יש את המצב של לא רוצה לרוץ, לא מוכן לרוץ. עוד פעם, מה את הבנת? אני מנסה לגלול מה שיתדד עם עצמך, בעיקרון. כן. מה עושים? כן, מה עושים? להיות בחוסר עשייה מוחלט, בוא נגיד חצי שעה. אם את יכולה ולא לחשוב על עבודה, ולא לחשוב על תכנונים, יותר טוב. כי, למה? כי בפועל, אם את חושבת עליהם, אז זה בסדר, אז כאילו עובדת, אז את לא עובדת. כשאתה רוצה לא לחשוב עליהם, אתה חושב עליהם יותר. לא, אז... בסדר. אבל אם אני יכול לחשוב בפקודה, לא לחשוב על זה, אני אחשוב על זה פי עשר. לא בהכרח, לא בהכרח. אצלי. אצלך, אוקיי. אצלי לא בהכרח. אוקיי, אז בואי נניח נגיד שתחשבי את מה שאת רוצה, אבל תנסי איכשהו לבודד. את עכשיו, מה שעשית עכשיו, בעצם עוד פעם יש שם מישהו אחר. אמרת, אני לא יכולה לשלוט, זה יבוא מעצמו, אם אני ארצה את זה, בוא נפור. כל פעם מה שאני מורים לך לעשות, לא, אתה, אבל זה לא אצליח, יש מישהו אחר שדופק אותי. בסדר, בסדר, הבנו. אני מסביר לך כעיקרון. שבי עם עצמך בבוקר, את לא עובדת יום שבת. כן. את אומרת לעצמך, אני יום שבת, איפה מבלה אותו? איפה מבלה את יום שבת? במיטה, בחדר שינה. חצי שעה? לא, אלף אותה. חצי שעה זה דור ראשון שאת אומרת לעבודה. עכשיו שבת, תעשי לעצמך ניסוי, תעשי ניסוי, תעשי ניסוי. כנסי לחדר, כנסי לחדר, תסגרי את הפלאפון. סגרי את הפייסבוק, סגרי את החשמל שלך של דולק, כמו ששנה לכבוד, לא משנה מי שיש חשמל. יש שם, מה זה משנה? שבי, מותר לך להכניס לחדר רק מים ומזון. זהו, את רעבה, תאכלי. זהו.
את לא יוצאת מהחדר, אלא אם כן לסכנת חיים. מה זה כמה זמן? את לא יכולה להיות עם עצמך? מה זה כמה זמן? אני צריכה לדוק. כמה זמן מה? כמה זמן את מסוגל לסבול את עצמך? אני צריכה לצלך? כמה זמן שאתה צליחי להסתדר עם עצמך? אני לא אסתדר. כמה שלא תסתדרי. איזה פשע ביצעת שאת מנסה לברוח מעצמך? לא באמת. אה? זאת הבעיה שלנו. מה לא באמת? שהם לא יכולים להיות עם עצמם. אתה בעצמך אמרת. בן אדם לא יכול להיות עם עצמו. כן. שבן אדם לא יכול? עם עצמו? במחשבות. אבל זה לא דבר. לא, כאילו שם עם עצמך, שם, שתקל, קיר, שם. מה לחוץ, מה לועט? לא, אני רוצה לעשות משהו, מרגיש שמשעמם לי, רוצה לעשות משהו. למה, למה, למה? למה, למה רוצה לעשות משהו, למה? עכשיו עוד פעם, זה חלק בעניין. איך אני מורה להתייחס לדברים האלה? את צריכה לנסות להתבונן, את צריכה לנסות. כשבאה לך המחשבה שאומרת, אני לא מסוגלת להישאר פה, אני מרגישה שאני חייבת לקום לעשות משהו. אוקיי? למה? למה? למה אני רוצה לעשות משהו? למה? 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 למה אני רוצה לעשות משהו? למה? למה אני לא מסוגל? למה משעמם לך? מה זה משעמם? מה זה משעמם? לא טוב לי, לא טוב לי. למה? למה לא טוב לך? למה? שב, קיר, סתכל. מה לא טוב לך? לא, לא, לא משעמם את זה. אני רוצה משהו חדש. לא, רגע, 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 רגע. רגע, כי אם אתה אומר, משעמם לי כי אני רוצה משהו חדש, אם אתה תבין מה אמרת, אז אתה בבעיה רצינית. כי אז לא משנה מה תשיג, הוא ישאר אותך ותרצה משהו חדש. אז מה עשינו בזה? אז בשביל מה לקום להתאמץ? אם אתה מגלה שיש בתוכך במנגנון דבר שאומר, תקשיב, אתה יודע למה אני לא יכול להסתכל על הקיר? כי זה משעמם אותי, אני רוצה משהו חדש, מסקנה, לא משנה מה אני אתן לך, זה משעמם אותך, אתה רוצה משהו חדש. אבל בשביל מה אני אתאמץ להשיג משהו, אם אתה יודע מראש שקשה לך, אתה תרצה משהו חדש? כי אתה לא חושב על זה בהיגיון. כי אתה אומר לא, אז אני רוצה למשך שתי דקות ליהנות מההתחדשות של הדבר. אז אתה מתאמץ כל כך הרבה בשביל שתי דקות? כשאתה יודע מראש שאחרי שתי דקות אתה תהיה בדיוק במצב הנוכחי? עשיתי את זה לא מהסיבה של לחפש את הרצון, אלא מהסיבה של להתרגל לשעמום. אבל לא הצלחתי להיפטר מהמחשבות אפילו חצי שעה. כן, זהו. המחשבות לא יצאו אף פעם. כן. לא הבאתי למצב הזה שהם יצאו ממנו. אתה צריך לנסות, תקשיב, אני אומר לך, תנסה לעשות את התרגיל הזה בשביל שכשאתה מתחיל להרגיש את העצבים, שאתה כאילו מרגיש שאתה חייב לעשות משהו, שאתה לא מסוגל סתם לשבת, למה? לך ללמה, כאילו, זה המקום שבו אתה פוגש את ההוא ששולח לך את המחשבות. למה? למה אני לא יכול להסתכל על הקיר? למה? מה, מה הבעיה? מה כל כך רע לי שאני חייב לשנות? מה? מה, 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 מה רע לך? מה? שב! לך לים, לך לים, שב על האבן, אל תזוז. מה? עכשיו לא בגלל שאל תזוז מן השמאלה, למרות שברמת העיקר אמרת תזוז מן השמאלה. ואני פתאום בא לך מחשבה, לא, אני... אתה פתאום תראה שאתה מתחיל להתגרד, להתאפך. למה? למה? שב! אתה מרגיש שאתה לא מסוגל, אתה כאילו משהו בתוכך עומד לי משתגע. וזה השלב שבו תיכנס פנימה. למה? מאיפה? למה אני רוצה? מאיפה זה בא? למה? עכשיו יש את האפס שהוא עושה דאווין שהוא לא אפס ואז איך שבואים להרביץ לו? טוב, נכנע, בוא נעשה פעולה. ואם הוא היה נכנע עד הסוף לא היה בעיה, אבל הבעיה שתכף הוא הולך להתלונן עליו הוא מתאמץ. אז אתה לא רוצה להתלונן עליו, אתה מתאמץ. כששלחו אותך להתאמץ תשאל למה. אין דבר כזה טוב, אבל אני מרגיש שאני עומד להשתגיע. מה עומד להשתגיע? מי מאיים עליך? שב, למה אני רוצה? למה? לא, אני לא מסוגל, למה אני רוצה? טוב, הבנו, שאלות, שאלות, בקשות? יש לך שאלות? למה? יש לך שאלות? כן, אז אני עושה את זה, אז עולה לי, כי אני התחדלתי להסתכל כל מה על נשימה. אז אני כל מה כאילו, כל מה נשימה עולה לי. אוקיי, אז אתה מסתכל על נשימה. מה? את מסוגלת לעשות את זה בעיקרון? כן, הרבה זמן. כמה זמן? כמה שאני רוצה לשבת. כן. את מסוגלת מה? לשבת.
את מסוגלת לשבת ולא לעשות כלום? למשך כמה זמן? למשך כמה זמן? אני יכולה לעשות את שעה. שעה? חשבתי לך להגיד שלושה ימים, שעה. בסדר, שעה. מה זה עם שעה? זאת אומרת, כמה שיותר... אם את מסוגלת, אם את מסוגלת... למה שעתיים? אם את מסוגלת... לא, אם את מסוגלת. אם בן אדם אגיד, כן, אין לי בעיה לשבת עם עצמי חצי שעה. אני מסדר עם עצמי. אז למה קמת אחרי חצי שעה? שם. למה, היית כל כך רעב שהיית חייב ללכת לאכול? באמת קמת מסיבה של רעב? או שקמת מתוך שיעמום? או באים בן אדם להגיד, אני אין לי בעיה לשבת עם עצמי, ואני עכשיו יוצא בלי שום בעיה. אוקיי, אז למה קמת? למה הפסקת? איך הייתי חייב לאכול? באמת קמת בשביל לאכול? תחזור, שב, אוקיי, סיימת לאכול? תחזור, שב. תגיד את התשובה, זה שיעמום. ריקנות. זה לא, זה לא. זה כן, זה. ריקנות ממה? ריקנות ממה? למה ריקנות? זה התחושה הזאת. למה ריקנות? ככה אנחנו מרגישים. בסוף לא אומר לך שזה כלום. מה זה למה? זה כלום. בסוף התברר שזה מפלצת עם משהו. שזה כלום. שזה עובד. בעבר. אני מנסה להגיד משהו. רגע אחד, אני אומר לך, אם בן אדם אומר, כן, אין לי בעיה לשבת עם עצמי, אז למה קמת? זה אמרתי לך למה. לא, אמרתי. את זה אני הבנתי, רק אומר שאם בן אדם יגיד שאין לו בעיה לשבת עם עצמו, כן, אני אין לי בעיה, אני מתרגל מדיטציות, אני אין לי בעיה, אני שנים. לא, ואיך אנחנו יודעים שהוא משקר? כי עובדה שהוא קם. אבל אני אומר לך, אתה מקשיב לך. אתה נקרא לומר שאני אומר לך, ואתה ממשיך. עכשיו תקשיב, אני מסביר עוד פעם. אם בן אדם יגיד, כן, אין לי בעיה, אז למה קמת? מה, היית רעב? אין בעיה. כשאתה רעב, אני מביא לך אוכל. שב, אל תזוז, אל תעשה כלום. באמת קמת למטרה הישרדותית, אריה נגיד, הוא סיים לאכול, עשה מה שעשה, הולך לישון 20 שעות, עד שהוא רעב פעם הבאה. רק על 20 שעות לך תישן. האבן בכלל לא קמה לאכול, נשארת שם. למה אתה צריך כמה לשנות? מה, כדי להראות לך, כדי להוכיח לך שאתה אריה? אריה 20 שעות ישן, אם אתה אריה, לראות לך ישן 20 שעות. ואם אתה מלך, נראות לך ישן כל יום. אמרת אלה שאומרים שאין להם, ואלה שאומרים שיש להם בעיה של שעמום, מה... מה, לנסות להבין מאיפה זה נובע? במקום כמו סערורי ללכת לחפש מה לאכול או מה לעשות, שם נסה להבין למה אתה סערורי. כמה פעמים זה קרה לך שניסית להבין את זה וכמה פעמים פשוט ברח?